אחרי דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, תעשה טוב, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. כוח הנתינה. האגו הזה הורס את העולם. האגו הזה הורס את העולם. היה סיפור, וזה אני אסיים. היה פעם, סיפרתי לכם אותו כמה פעמים, אבל זה תמיד, יש פה עוד אנשים, ותמיד זה מחזק עוד פעם, כי זה קשור לעניין שלנו. היה פעם איזה רב אחד, הגיע לאיזה עיר, הוא היה מאוד מאוד עייף, אולי לא איפה להישאר, איפה להיות, כי הוא היה רחוק מהבית שלו, אז הוא ביקש מקום ללון. אמרו לו, הרב, פה יש איזה יהודי אחד, והוא מכניס אורחים גדול. אמנם אין לו כסף, אבל עם מה שיש לו, מתחלק עם כולה. ככה, הרב ניגש אליו, והוא בא, קיבל אותו, ונתן לו מיטה, נתן לו ארוחה, אמנם דלה, אבל מה שיש לו, התחלק איתו, ונתן לו. היה שם 3 ימים, 4 ימים, ודמר, תישאר. כאילו, יש לו כסף, אבל הבן אדם אין לו. הרב אמר לו, כזה, להכניס אורחים, אתה אפילו שאין לך, אני מברך אותך. אני מברך אותך, שבעזרת השם יתברך, מהיום תהיה עשיר גדול. תלך ותעלה מעלה מעלה. הוציא מטבע מהכיס, אמר לו, קח את המטבע הזאת, מרגע שהמטבע הזאת מגיע לכיס, עכשיו דרק עולה. תודה רבה, כבוד הרב. באמת, הברכה של הרב עבדה. טק, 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 ואל אדם נהיה עשיר. הרב חוזר לעיר הזאת אחרי שנים, בא לרחוב, איפה פלוני אלמוני? אתה מדבר על עשיר פלוני אלמוני, זה לא פה בשכונת הארגזים. שמה, בשכונה של המיליונרים, איפה הווילות, הקוטג'ים, שמה, הקוטג' הכי גדול שתראה, שמתנשק עם השמיים, שמה הוא גר. הרב מגיע לשמה, בון העולמים ואדוני אדוני, מי גר פה, עשיר פלוני? 2 זקיפים, מלאכי חבלה עומדים בדלת. מה אתה רוצה פה? יש קבעת התור? יש לך פגישה איתו? אמר להם, או, השתנתה המדיניות. איזה מדיניות אתה מדבר? אמר, זה לא הנדיב? אמר לה, פה אין נדיבים, נשמה, פה יש עשיר, פה לא נכנסים עניים ולא בלבולי מוח, אין תרומות. או, אני הבנתי. תגיד לו שרב פלוני פה. אמר לו, תביאו אותו למעלה, זקיפים הרב. הרב עולה למעלה, מסתכל לעשיר הזה בתוך העיניים. מה שלומך, אה? הוא כבר הבין שמשהו פה לא דקים. איזה בית, אומר לו הרב, רצפת בת ושש ודר וסוחרת, איזה נברשות, איזה שטיחי, בואי נה, מזל מי לך פנים חזק, המטבע שלי עובד. הרב מתקדם, מסתכל על החדרים, מסתכל על הסלון, בודק לו את הבית, הרב יוכל, לא באתי עד פה בשביל לאכול. הרב נכנס למרפסת, מסתכל, איזה נוף, איזה... היה שם במרפסת, הייתה דלת זכוכית. הרב סגר את הדלת של הזכוכית, אומר לעשיר, תגיד לי, אתה רואה אותי מהזכוכית? אמר לו, כן, בטח. איזה שאלה הרב שואל? הרב כזה נדפק לו המוח. תגיד לי, יש לך אולי נייר כסף? אולי דתי, מה ילד לא בא, רוצה נייר כסף, לקחת אוכל הביתה? כן, יש לי, מביא לו. הרב אומר לו, תישאר שם רגע. הרב סוגר את הדלת, לקח את הנייר כסף, שם ככה. אמר לו, עכשיו אתה רואה אותי? אמר לו, לא. אומר, את מי אתה רואה? אומר לו, את עצמי. לקח את הנייר, זרק אותו על הפנים שלה, אמר לו, יופי. הבנת? אמר לו, הבנתי מה? אמר לו, תראה, כל זמן שלא היה לך כסף, ראית את השני, שמתי לך כסף בפרצוף שלך, אתה רואה רק את עצמך מאז, הבנת, אגואיסט? תן לי את המטבע בחזרה, לך תחזור להיות עני בבקשה. אולי אז תדאג לאחרים. הרב, אני מבטיח לך מהיום, אני מעיף את השומרים, אני אעזור לאחרים. אמר לו, טיפש, שלא היה לך, התחלקת, מה קרה? חלקת עם כולם את מה שלא היה לך, עכשיו שיש לך אתה קמצן? ממה אתה פוחד? אמר לו, אני אנסה אותך, אני הולך, אני לא אקח את המטבע. אני רוצה לראות שבאמת השתנתה פה המדיניות ואתה תעזור לאחרים, אם לא, אני אקח את המטבע ואתה תרד ותחזור להיות למטה ממה שהיית. כך היה באמת, הוא השאיר, זרק את השומרים ודאג לעניים ועשה להם בטח נסות אורחים. ותראו כמה זה אמיתי. כל עוד אין כסף מול הפנים, רבותיי, רואים גם את השני. נהיה כסף. אתם יודעים, פה בעם ישב, או שכונת שעריה, או איפה שאתם רוצים בארץ, שכונות שהיו פעם שכונות כאלה, אתם יודעים, עממיות. איך היה פעם? היה רב בריח? היו סוגרים את הדלת, שמים כיסא מאחורי הדלת והולכים. היו הדלתות של השכנים פתוחות, זה נכנס לזה, זה נכנס לזה, זה מביא לזה אוכל. היום, איך שאתה דופק בדלת? איזה? איך קוראים לך? מה מספר נעליים? תעודת זהות, תבוא שבוע הבא. מצלמות, אזעקות, סורגים, תרלידור,
אתם יודעים איזה, פעם, אנשים סיפרו, אמרו לי, הרב, אתה יודע מה זה היה פה בעמישב או בשעריה או באזורים, בכלל, בארץ, בכל המקומות האלה. אתה יודע מה זה היה מוצאי פסח המימונה? אתה יודע, כולם אצל כולם וכולם, לא היה מחיצות, כי לא היה כסף. מאז הגיע הכסף, רבותיי, נהיו מחיצות, פתאום אנשים מדברים, מה שלומך? בסדר. וישר חושד, מה הוא צריך? מה קרה? תחייך יא מעבול. מה, אני פגשתי פה מישהו, איזה עשיר אחד גדול, אני מכיר אותו. אני אומר, מה נשמע? אמרתי לו, תגיד לי, למה אתה לא מחייך? אמר לי, מה, אתה לא יודע, לחייך זה חולשה. אמרתי לו, אתה צריך אשפוז. מה זה הבלבול עם מוח? תגיד לי, מה, לחייך זה חולשה? תחייך, תראה לשני קצת, מה קרה? מה לא טוב להגיד, בוקר טוב, משהו אחר. למה לא טוב? בושה על צורה של עולם שאנחנו חיים בו, תדעו לכם, בושה. הגיע כסף, אמנם נהיה אולי החיים יותר נוחים, אולי, יותר טובים ודאי לא, יותר ערכיים ודאי לא. החיים שלנו, דעו לכם, רבותיי, הולכים ונעשים יותר גרועים, דעו לכם, יותר ויותר גרועים. כל המדיה התקשורתית וכל האלקטרוניקה הזאת מובילה אותנו לתהום. תדעו לכם, העולם הולך ונחרב. אני אומר לכם, אני נמצא בתפר, אני זוכר לפני 40 שנה, תזכו לזה מבוקרים לכם איזה עולם היה. איזה עולם היה, איזה יופי, איזה אהבה, איזה אחווה, איזה... זה לא יומן כי סופר מה שנעשה פה. קצת אגו, קצת כסף, ואנשים שוכחים איפה הם גרים. זה נורא והיום.